בגיל המופלג שלי, אני לא ידעתי אם אני באמת אספיק ויכולה, ויש לי עוד את היכולת לעשות את הקורס הזה, אבל כמו שידוע לכם, היה לנו מורה כל כך מעולה וכל כך דואגת, שברוך השם אני מרגישה שהצלחתי, אף על פי שהיה מאוד קשה, ואני באמת חושבת שכל מה שאתם עבדתם, עבדתי כפול, באמת, ממש המון שעות, אבל אני מאוד מאוד שמחה שעשיתי את זה. וגם כן משהו שבאחת ההרצאות גיטי אמרה שאנחנו צריכים להשתמש לפעמים בצד השני של המוח שלנו. עכשיו, אני נולדתי BC לפני מחשבים ולא הבנתי כלום במחשבים, ובאמת הצטרכתי באמת להפעיל את הצד השני של המוח שלי, ולאט לאט תפסתי את זה, וברוך השם אני מאוד נהניתי מהקורס, זה נתן לי המון, ואני מאוד מקווה שאוכל להמשיך עם זה, כן, בעזרת השם, ותודה רבה. זה באמת שהלך